לבד, דוקוטו, שתי נקודות, הולך אל הקו, וזה רק ארבע הפרש עוד לפני הבונוס. אני לא פרייר, זה מה שהוא עושה לו. החלטה של הפועל תל אביב צד אחד בצד השני, דוקוטו עם הספסוף, עם העלייה, עם הנקודות, והולך אל הקו, איזה מוב. דברים מאוד התקפה, היתרון פה היה הרבה יותר גדול, מדברים על זה, סבלנות בהתקפה, בערך כמו עכשיו, הנה ראיתם. משהו, בורדיון בפעם השלישית מקווה לשנות קצת, לא הולך לו, טוקוטו שם המון בקו וגם נקודות. שאפשר להניש מהר את ירושלים, טוקוטו כמו ענק, לא גדול, ענק. טוקוטו, לימין, אין גואן. ולי, שהעסק מגיע לסיומו. עוד פעם ביסמאץ', טוקוטו תוקף, איזה סל של טוקוטו, המון מגע מצ'וברוויץ'. ריימו, טוקוטו, סל בעבירה, באר שבע מתפרקת. אז הנה טוקוטו תחת הסל, טוקוטו. טוקוטו, עם החדירה, טוקוטו בימין, איזה יופי. ג'יי בי טוקוטו. טוקוטו. סוף סוף הבידוד הזה של טוקוטו ליאור אליהו. טוקוטו לוקח את זה פנימה, טוקוטו, יש עבירה וסל. ניתן לדברים קצת זמן, היום זה נראה רע מאוד. סל בעבירה, איזה דבר. טוקוטו מקבל את זה, עליהו בעבירה. טוקוטו